רגע, יצאתי מהר הבית, והיום זה יום השישי של חול המועד, מחר יהיה יום השנה רבה, יום הערבה. ורציתי לבדוק מה העניין הערבה, מה כל כך מיוחד. כתוב משנה שירדו והביאו ערבות ממוצא, והיו זוקפים עוד על גבי המזבח, וראשיהם כפופים. עכשיו, אותם ערבות שהיו זוקפים אותם כל יום, ומקיפים את המזבח פעם אחת, בראשן הרבה, שמחר היינו צריכים להיכנס לכאן ולהקיף את המזבח 7 פעמים. עכשיו, הערבה הזאת, מה היא מסמלת? למה דווקא לוקחים אותה מכל 4 המינים? הרי המינים האחרים יותר יוקרתיים, עולים יותר, והערבה היא פשוטה. היא מסמלת את אותם אנשים שהם ללא תורה ולא מצוות, היא גם עולה קצת, אז למה דווקא את אותה ערבה אנחנו לוקחים, ואיתה זה יום ערבה, יום שכולו ערבות בהושן ערבה. בהושן ערבה. אז הערבה הזאת אולי מסמלת את היום של חיתום הדין. בהושן ערבה זה יום של חיתום הדין. אחרי מהלך ארוך שעשינו, מראש השנה ליום כיפור וסוכות, אנחנו מסיימים את ימי הסוכות בהושן ערבה, ולמחרת כמובן שמיני עצרת. עכשיו, הערבה כתוב לנו שהיא הייתה בגובה 11 אמות. המזבח היה 10 אמות והערבה הייתה 11 אמות. מה זה המספר 11? מזכיר לנו עוד דבר שהיה בבית המקדש. רק ביום הכיפורים הבאנו קטורת, הכהן הגדול היה נכנס כאן לקודש הקודשים, עם הקטורת שהייתה עשויה מ-11 סממנים. ושם הקטורת היא תערובת של כל עם ישראל, עם הצדיקים, עם הרבנונים ועם הרשעים, עם החלבנה. אז 11 הסממנים של הקטורת, עם הערבה שבקובה 11 אמות, יש להם חיבור משותף. חיבור משותף שאנחנו באים ביום האחרון שלנו, ואומרים לקדוש ברוך הוא, אנחנו עשינו השתדלות גדולה, באנו והתפללנו ועשינו מעשים, אבל יום האחרון אנחנו באים אליך כמו ערבה, בלי מעשים, רק עם הכוח של הפה שלנו. הערבה היא מסמלת את הפה, עם הכוח של התפילות שלנו, עם אנחנו כפופים, כמו שהערבה כפופה על המזבח, הכפופים אליך הקדוש ברוך הוא ואומר, ואומרים לו, הושענא הקדוש ברוך הוא, תושיע אותנו ותוציא אותנו זכאים בדין. וזה גם מסר שגם הקורונה מלמדת אותנו, כמו להיות כמו הערבה. אנחנו משתדלים, אנחנו עושים, אנחנו פועלים, רוצים שהגאולה תבוא, רוצים שהבניין המקדש ייבנה, אבל בסופו של דבר, הכל מעת השם, הכל מידיו של בורא עולם, ולא נתון בידיים שלנו. אנחנו עומדים כפופים ומאחלים בעזרת השם, אנא השם, הושיע נא, בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו ונראה כאן את בניין המקדש.